שאתם הולכים לראות כאן היום הוא מאולתר לחלוטין. דמדר. לטייקי. תודה לך. תודה לך. תודה גם לך. הבאתי לך לחש. מתה לי פרטנרית. אבל זה תמיד פוגע לי בראש. מה בראש שלך? כמו של אבא, אין בו כלום. הנחש הזה, זה לא סתם. זה גם שפן, גם נחש, רודף אחרי עצמו, אוכל את עצמו, ניזון מעצמו, זה משחק עם כולם. סוף יוזמה! לא, רגע, אל תקפצי. נתתי לה את זה עכשיו. לא. אני הולכת לעוף. לא. אני הולכת לעוף. וואו! פוקינג! גול!